קיבלתי דווקא נטו פור וואן, קייסי פרייטר עדיין לא קלה עד עכשיו. אובר לשוחמן, נכניס את זה פנימה לפרייטר שמנער מעליו את רז אדם. פרייטר מקבל שם פיק נהדר משולטנברן, שבסופו של דבר שברבע הזה 28-19. תל אביב חוזרת לעניינים, רק ששוב, אחרי מהלכים יפים בהתקפה, מחליטה לוותר עליו במשחק הזה, למרות שאתם רואים, היא משחקת טוב מאוד גם בלעדיו. פולסטול עם ההחטאה, פרייטר, טס קדימה, הולך לבד, 40 שניות אחרונות, פרייטר מול תימור. לוקח זריקה על רגל אחת מקו העונשין, וקייסי פרייטר הייתה לו דרך פנויה לגמרי, היה יכול לתקוף את הטבעת במקום. בינתיים רגלן לקארטר מוציא את זה לקייסי פרייטר, אי אפשר לעצור אותו היום פרייטר. סטול נכנס לעשות קצת סדר, אבל גם הכדור הזה בורח עכשיו מהידיים של ג'סטין טילמן. הסירה הייתה קצת לאחור, רגלן מטיס את ההתקפות של אילת, וקייסי פרייטר. סטול לוחץ גבוה עכשיו את פרייטר, שעובר אותו והולך ללאה פשוט, תגידו מזל טוב לקייסי פרייטר. שוחמן חודר, שוחמן זורק ושוחמן מחטיא. פרייטר על הריבאונד, ופרייטר כבר חוצה את רף ה-30, יש לו 31 נקודות. רז אדם מנסה לעצור אותו ושום דבר לא עוזר, גם כשפרייטר מכדרר מעל הכתף וכמעט מאבד. תראו את האחוזים, 9 כדורים חוזרים, עוד משחק אדיר שלו, אבל פרייטר שובר את השיא של ג'סטין טילמן.